תודה רבה. תודה רבה לכם. תודה רבה. הרב לוי, אני מבקש להודות לך בשמי ובשם רעייתי שרה. אתה, במילים שלך, ריגשת אותנו מאוד, והמגן הזה יהיה על שולחני. תודה רבה לך. אני שמח להיות עם חבריי השרים כאן, זאב אלקין וסופה לנדר, עם חברת הכנסת יפעת שאשא ביטון, ועם חבר הכנסת מוטי יוגב, עם ראש המועצה דימי אפרצה ורעייתו אורית, עם חבריי ראשי הרשויות מהצפון, עם יושב ראש מפעל הפיס, סליחה, ועם חברים רבים, מנכ"לי משרד ראש הממשלה, ועם יור מפעל הפיס, אני לא יכול להגיד בשקט כאן, יור מפעל הפיס זה עוזי דיין. לפני 45 וחצי שנים היינו פה יחד ברמת הגולן. היינו על שיפולי החרמון בסופת שלגים נוראית. והנה אנחנו פה. אני לא יכול להמשיך ולהוסיף, אבל זה היה יום קשה מאוד לפני 45 שנים, ואנחנו פה אחרי התקופה הזאת, כי הזמן עובר כל כך מהר כשנהנים, ואנחנו נהנים להיות כאן ברמת הגולן עמכם תושבי קצרין והסביבה. אנחנו שמחים להיות כאן, רעייתי ואני, מסיבה פשוטה: אנחנו אוהבים את קצרין, אנחנו אוהבים את הגולן. אתם יודעים שזה נכון, כי אנחנו כל הזמן מגיעים לגולן ולקצרין. הייתי פה לפני שבועיים, אני שמח להיות פה שוב. זה מקום אהוב, מקום נפלא. וכשאנחנו מסתכלים אחורה על 40 השנים האלה, אנחנו מתמלאים בגאווה על כל מה שחוללתם כאן, מה שחוללנו יחד ברמת הגולן של מדינת ישראל. אני תמיד אומר שבארץ הבזלת היכו שורש אנשי הבזלת, חזקים, נחושים ומסורים בכל ליבם לעשייה הציונית. כשהייתי פה לפני שבועיים עם דימה, צעדנו בשבילי הכפר היהודי העתיק, נגענו באבנים החסונות, וכמובן צפינו באותו בית כנסת יהודי עתיק שהרב לוי התייחס אליו. דימי גם הראה לי העתק של מטבע נדיר שנמצא בגמלה, ועליו כתובת מימי המרד הגדול: לגאולת ירושלים הקדושה. ואני מרגיש כל פעם שאני בא הנה, כל פעם שאני נמצא בגולן, בבתי הכנסת העתיקים שאנחנו משפצים אותם, או כאן בקצרין, אני מרגיש שאנחנו מותחים גשר איתן בינינו לבין אבותינו, שתקעו יחד באזור הזה יתד לפני אלפי שנים. אנחנו תמיד מתפלאים שיש עוד מישהו שאומר לנו שנחזיר את רמת הגולן. אני אומר להם, אתם לא יודעים היסטוריה? תסתכלו מסביבכם. סמלי המנורה וכתובות עבריות לא הגיעו לכאן במקרה. תסתכלו במוזיאון שיש כאן ברמת הגולן, יש שם כתובת של רבי אליעזר הכפר מתקופת המשנה והתלמוד. לא שתלנו את זה באדמה, הוצאנו את זה מהאדמה. והם מוכיחים, כל הממצאים האלה, דבר אחד: אנחנו איננו זרים בגולן. הגולן היה שלנו, והגולן תמיד יהיה שלנו. הגולן הוא שלנו בזכות, משום שאבותינו היו כאן, והגולן הוא שלנו גם כי הוא חזר לידינו בעקבות תוקפנות סורית בלתי פוסקת נגד מדינת ישראל. 21 שנים
היה הגולן בידי סוריה. יש פה צעירים, אתם עוד לא נולדתם אז. אבל אנחנו זוכרים היטב מה היה כאן, כתולדה של משטר המנדט הצרפתי. ומה עשו הסורים באותה תקופה, באותם 21 שנים שהם שלטו פה? הם לא בנו פה יישובים פורחים, הם לא טיפחו פה חקלאות משגשגת, הם לא עודדו תיירות נפלאה. מה שהם עשו זה להפוך את רמת הגולן ליעד צבאי מבוצר, עם בונקרים, עמדות נשק ושדות מוקשים. הם היו למעלה, אנחנו היינו למטה. הם המטירו אש על יישובינו בכנרת ובעמקים, ואנחנו נאלצנו להיכנס למקלטים. הם פעלו להטות את מי הירדן, ואנחנו התגוננו. כל זה השתנה בבת אחת במלחמת ששת הימים, תודות לגבורתם של לוחמי צבא הגנה לישראל ששחררו את הגולן. הקרבות היו קשים ועקובים מדם בתל פחר, בתל הזזיית, במוצב ג'לבינה, שבו אחי נפצע, אחי יוני, כשהוא נחלץ לעזרת חייל שלידו שנפגע מירי אויב. אבל בתום המערכה הזאת, הרמה המאיימת, כך נהגנו לכנות אותה, הרמה המאיימת חדלה להיות מאיימת וחדלה להמטיר אש. אנחנו מאז שולטים פה, אני יכול להגיד, אנחנו שולטים ביד רמה ברמה. ואנחנו יודעים מה קורה כאן מעבר לגבול. כי הרבה דברים השתנו. אנחנו אוחזים פה חזק, אבל מהצד השני של הגבול, קריסה, התערערות, תוהו ובוהו וטרגדיה. הקו שלנו ברור. איננו מתערבים בסכסוך הדמים בסוריה שנמשך למעלה משש שנים. אבל אנחנו נחושים להגיב בתקיפות ובעוצמה על כל פגיעה בריבונותנו. מי שיורה לשטחנו ומסכן את אזרחינו נתקל במענה חריף ומהיר. איננו מוכנים לקבל לא זליגות ולא טפטופים בגולן או בכל אזור אחר. ובאותה מידה לא נאפשר לאסלאם הקיצוני בהנהגת איראן או בדאש לפתוח חזית טרור נגד מדינת ישראל מן הצד הסורי של הגולן. אנחנו נשמור על הגולן, אנחנו נשארים על הגולן, והגולן תמיד יישאר חלק ממדינת ישראל הריבונית. ועם העמדה התקיפה הזאת, שהולכת ומחלחלת למנהיגי העולם ולאומות העולם, אנחנו גם מפתחים את הגולן. נכסי הגולן שהיו מזוהים עם מועקה כבדה, הפכו למחוזות של חיים ותקווה. ראיתם כאן את הילדים הנפלאים הללו. הגולן פורח יחד איתם, וקצרין בירת הגולן בולטת כעוגן מרכזי שסביבו התיישבות כפרית. זה לא קרה ביום אחד מטבע הדברים. אתם יכולים לשאול את סמי בר-לב, הוא ראוי למלוא ההוקרה על מפעל חייו בקצרין. עם רוח גדולה הוא וחבריו הניחו כאן נדבך על נדבך, עוד בית, עוד שכונה, עוד עץ, עוד בית ספר, עוד מרפאה, ספרייה ומרכז מסחרי. וכשהחלה העלייה הגדולה מברית המועצות, הגיעו לכאן אלפי עולים, והם נקלטו ביישוב בהצלחה. מי יודע, עוד מעט יהיה להם גם ראש מועצה. יש. הרבה ברכה, דימה. ואנחנו יכולים להגיד שממשלת ישראל ומועצת קצרין, אנחנו משלבים ידיים כדי להצעיד את המקומות הללו לפסגות חדשות. אנחנו מתכוונים להכפיל את מספר התושבים של קצרין בעשור הקרוב, מ-8,000 ל-17,000. אתה יודע מה? אני מוסיף, דילן. בוא, זה רשום, זה מוקלט. אני רוצה לראות תוך עשור 23,000 איש כאן, כדי שקצרין תהיה עיר ואם בישראל. אני יודע שאחר כך תגיש לי את החשבון, אבל זה בסדר. אנחנו נשפץ את השכונות הוותיקות
ונקים שכונות חדשות, אנחנו נגדיל את אפשרויות התעסוקה ואת מספר מקומות העבודה, אנחנו נשקיע בחינוך ובתרבות ובתיירות, בחקלאות, ולא פחות מכך, בתחבורה, כי אנחנו מחדשים תשתיות דרך ומקצרים משמעותית את הדרך מקצרין לתל אביב ולירושלים. אנחנו בונים ופורסים מסילות מנגב ועד גליל ועד גולן. אני רוצה שאלפים ורבבות יגיעו לכאן. אינני מתכוון לכך שיגיעו לכאן רק בסופי שבוע או במהלך השבוע כמבקרים. אני רוצה שהם יבואו לכאן כדי לחיות וליהנות מהחיים, מהשקט, מהאוויר הנקי, מהחזון היצרני. אנחנו נפעל יחד למען כל תושבי הגולן, יהודים, מוסלמים, נוצרים ודרוזים. אני בהזדמנות הזאת רוצה לומר שאתמול היה יום השנה להליכתו של ידידנו היקר גיבור ישראל סלים שופי, שבזכותו במידה רבה נחלצנו, אני וחיילי, עוזי זוכר את היום הזה, לפני 45 וחצי שנים. אני מרכין ראש לזכרו של סלים שופי, ואני רוצה לומר לאחי הדרוזים, איננו שוכחים אף פעם אתכם, אתם בשר מבשרנו. אנחנו נבסס את יישובי הגולן ואנחנו נחזק את קצרין. הישגיה של קצרין עד כה הם רק ההתחלה, ובעזרת השם אתם תטפסו עוד מעלה מעלה. ביום חגכם אני מברך אתכם בשם כל תושבי המדינה. כשהגולן חזק וקצרין חזקה, ישראל חזקה. המשיכו להצליח ותודה רבה לכם. חג שמח, קצרין. תודה רבה לכם. תודה רבה. תודה רבה לראש הממשלה בנימין נתניהו.